היום בארץ חפר אנחנו יורדים לבקעת הירדן, שם התגלו אתרי הגלגל המסתוריים. יחד עם דוקטור שי בר, נדבר על התעלומה הגדולה של ראשית ישראל. האם אלו אתרי הפולחן של יוצאי מצרים? מה משמעות הצורה הייחודית שלהם? שי יספר לנו על המורה שלו, פרופסור אדם זרטל, על הממצאים החשובים שלו, על המתח שבין ממצא ארכיאולוגי, אידיאולוגיה ופוליטיקה, ועל איך מתמודדים הארכיאולוגים עם חרמות של ה-BDS. שלום, שלום לכולם, שמי שי בר. אני ארכיאולוג במכון לארכיאולוגיה על שם זינמן באוניברסיטת חיפה. סיימתי דוקטורט באוניברסיטת חיפה על בקעת הירדן, וב-20 שנה האחרונות מבלה חלק ניכר מזמני בבקעת הירדן, חפירות של אתרים ממגוון תקופות, מהתקופה החלקוליתית ועד תקופת הברזל בעיקר. אנחנו בבקעת הירדן, אבל איפה אנחנו? מה זה האתר הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו? אז אנחנו נמצאים באתר ששמו המקומי הוא בדת אשב, אבל בלשון העם או הווייז נקרא מתחם כף הרגל בארגמן. זה אתר שהתגלה בסקר הר מנשה, שנדבר עליו אני מניח עוד מעט, לפני כבר למעלה מ-20 שנה, והוא מתקופה שנקראת הברזל 1 או ברזל א', בערך המאות ה-12, 11 לפני הספירה. ופרופסור אדם זרטל, זיכרונו לברכה, שהלך לעולמו לפני 9 שנים, זיהה אותו עם אחד מאתרי הפולחן שמכונים גלגלים במקרא, שזה בעצם אתרי הפולחן הראשונים של עם ישראל כשהוא חוצה את הירדן, לפי התיאור המקראי. אז בואו נדבר ככה באופן כללי, כי עוד מעט אנחנו נלך לאתר עצמו ונראה את הדברים בצורה יותר ספציפית, אבל מה רואים פה באתר? כאילו, כשאתה אומר פרופסור אדם זרטל חפר פה, ויש פה חפירה ארוכת שנים, מה גילו פה? מה רואים פה? בעצם אנחנו רואים פה אתר של תרבות נוודית, שהייתה פה בבקעת הירדן, כמו שאמרתי, לפני כ-3,200 שנה לערך. אנחנו רואים באופן יחסי מעט מאוד. אנחנו מדברים על אתר שלמרות שההשערה היא שהוא אתר שיש לו קשר לפולחן, וקשר נקרא לזה לראשית ישראל, לפחות חלק מהפרשנויות, בסוף אנחנו נראה מעט מאוד שרידים ארכיטקטוניים, כיוון שמדובר מתרבות מאוד נוודית, מאוד דלה, אבל אם אנחנו מסתכלים על התיאור המקראי, איך למשל נראו בני ישראל בתקופה ההיא, זה בדיוק מה שהם היו. הם היו רועי צאן, הם היו תרבות נוודית דלה. אנחנו נראה פה קיר מתחם, בצורה מאוד מיוחדת שמזכירה מאוד כף רגל אנושית. אנחנו נראה כאן שרידים של מבנה עגול, שזרטל כינה אותו במה, ויכול להיות ששימש כפולחן. אנחנו נראה בכלל את הסטינג של האתר, שהוא פרוס מתחת למדרון מסולה טבעי, אבל שמאפשר צפייה של ערב רב של אנשים במה שמתרחש מתחתיו. אנחנו נראה דרכים מרוצפות ששימשו אולי לתהלוכות, ואנחנו נראה בעצם סוג של מבט על איך נראו חיים של אתר כינוס, אולי אתר פולחן, לפני כל כך הרבה שנים, פה באזור אז נידח של בקעת הירדן, ראשית תקופת הברזל. ובאמת יש משמעות לזה גם לא רק למה שמוצאים באתר, אלא גם למיקום שלו, נכון? עצם זה שזה בבקעת הירדן גם יש לזה משמעות. כמובן, אם אנחנו מסתכלים על התופעה הזאת, זה לא אתר בודד. בעצם יש לנו 3 קבוצות של אתרים שהשתמרה מהם ארכיטקטורה מתקופת הברזל, ראשית תקופת הברזל, התקופה המדוברת, בבקעת הירדן. רוב האתרים הם אתרי מתחם. מה הכוונה? זה בעצם ביתו של רועי הצאן של תקופת הברזל. אנחנו מוצאים מתחם עגול בקוטר של בין 20 ל-40 מטר. החלק הפנימי בדרך כלל מוקף מאבן בודדת, שזה היה המסד, היסוד, ועל זה היה חומר אורגני ששימש לקירוי. לא לקירוי בעצם, לקירוי, אבל לא היה גג כמובן. וזה בעצם כמו מכלאת הצאן המודרנית, שאם אתם מסתובבים היום בבקעה, אתם יכולים לראות של רועי הצאן המודרני. בפנים אנחנו אגב לא מוצאים בכלל ממצאים, כי שם היה הצאן. איפה אנחנו מוצאים קצת ממצאים, אני אומר עוד פעם, תרבות מאוד דלה, מחוץ למתחם הזה, ששם היו אוהלים, אבל את האוהלים כמובן אנחנו לא יכולים למצוא בארכיאולוגיה, אלא רק איפה שהיו החרסים. אז זה סוג האתר השכיח ביותר פה. אחר כך יש לנו קבוצה נוספת של אתרים, שזה מה שנקרא כפרי מתחמים כאלה, זאת אומרת ריכוז של 3, 4 עד 7 מתחמים עגולים כאלה, שיכול להיות שזה היה משפחה מורחבת, כי כנראה שהסוג הראשון היה סוג של משפחה גרעינית, אז איזושהי משפחה מורחבת עד, לא יודע, שבט מוקטן או משהו קטן, תלוי בגודל האתר וכמה אנשים היו יכולים לחיות פה.
וסוג האתר השלישי, שבדיוק אנחנו נמצאים היום באחד כזה, הוא מתחם שזכה לכינוי מתחם כף רגל. למה? כי כשנסתכל עליו, גם אנחנו מלמעלה, אפילו לא ממרום הרחפן או הלוויין שלא היה קיים כמובן בעת העתיקה, אלא אפילו ממקום התצפית של האנשים שצפו, אם היה באמת טקס מתחת, אנחנו נראה שם צורה ברורה של כף רגל אנושית. שמה היא אומרת, כף הרגל הזאת? למה זה חשוב? כף הרגל, זה כבר עניין פרשני כמובן. זרטל ניסה לחבר את כף הרגל לאזכורים בתנ"ך שקשורים לשליטה על הקרקע ולבעלות על הקרקע בעיקר, ולקשר בין האל לעם. אני יכול אחר כך לתת לכם ציטוטים, בהמשך של ציטוטים מהמקרא שמחברים את כל התמות האלה, וטענת זרטל היא שבעצם כף הרגל, הצורה הזאת היא לא מקרית, היא מכוונת על ידי אותו ארכיטקט פשוט קדמון, שרצה להגיד שיש משמעות מאוד מאוד גדולה לכף הרגל. אני רק אגיד שבתרבות המצרית, שיכול להיות שחלק מהתרבות שלנו ניזונה מהתרבות הזאת, המשמעות של כף רגל זה שליטה על אויבים. כשיש לנו למשל ממכתבי אל אמרנה במאה ה-14 פנייה אל פרעה, אז יש לנו בפירוש, הפנייה היא 7 כפול 7 פעמים מפול תחת כפות רגלי האל או רגלי פרעה וכולי. זאת אומרת, יש פה משמעות, דריכה בכף רגל משמעותה שליטה. בתנ"ך יש לזה כנראה רעיונות נוספים. זרטל סיכם את כל התמות שלו בספר שיצא לאור ממש לאחרונה, 8 שנים אחרי לכתו כבר, שאנחנו אספנו וריכזנו את כל התמות, והוצאנו אותו, והוא ממש יצא עכשיו לאור בעברית, בכפות רגלי האל, זה נקרא. אז מעבר לזה שיש משמעות לאתר הזה מבחינת זה שחושבים שאולי זה היה אתר פולחן ושל נוודים וכולי, אם אני ננסה למקם את זה רגע בהקשר יותר רחב, האתר הזה והאתרים האלה, אתרי כף הרגל, מה המשמעות שלהם לגבי, ככה אם אנחנו מגדילים את העדשה, ומנסים להסתכל בכלל על הסיפור של הנרטיב המקראי, איפה האתרים האלה מתחברים לסיפור המקראי, ואיך הם קשורים למחלוקת הגדולה שיש סביב הנכונות או ההיסטוריות של הסיפור המקראי? אז קודם כל אני מתחיל מה שנקרא בהערת אזהרה. ארכיאולוגיה היא לא מדע מדויק. בארכיאולוגיה קשה מאוד עד בלתי אפשרי להוכיח דברים. וזה חשוב שנבין. אנחנו, מדעי הרוח, אנחנו לא מדעים מדויקים, למרות שאנחנו משתמשים בכלים מהמדעים המדויקים, למשל לתיארוך. אבל בסוף, כל ארכיאולוג שיחפור אתר, יראה משהו קצת שונה ועלול לפרשן קצת אחרת. וזה הערת אזהרה לטאבו, מה שנקרא. כשאנחנו עוסקים בארכיאולוגיה, בכל עיסוק ארכיאולוגי שהוא, מראשית האדם ועד העת החדשה, צריך לזכור את זה. אפילו דברים שנכתבו, בכל ההיסטוריות, הם נכתבו עם אג'נדות. כמו שהיום, כל דבר שנכתב בעיתונות, נכתב עם אג'נדות. ולכן זה לא שונה בעת העתיקה. זה הערת אזהרה כללית. עכשיו, כשאנחנו עוסקים בקבוצת האתרים האלה, אז יש פרשנות מאוד מעניינת של אדם זרטל, שהציע לראות בהם את אתרי הגלגל המקראיים. מה הם אתרי הגלגל המקראיים? לפי התיאור המקראי, אלו הם אתרי הפולחן והכינוס הראשונים של עם ישראל. לפני שעוברים לשילה, והמשכן שוכן שם, המשכן שוכן בגלגל. מיד אחרי שחוצים את הירדן. חוצים את הירדן, עוד פעם, בחצייה ניסית, קצת פחות מוכרת מהחצייה ניסית של ערב פסח, שאנחנו מספרים עליה, אבל יש חצייה ניסית גם בערבות יריחו, וכשחוצים, אז מגיעים לאתר או קבוצת אתרים שנקראים גלגל. ושבודקים את התיאור המקראי, כולם מופיעים כמעט ביהושע שופטים, זאת אומרת, הם משהו שהוא פאזה מאוד קדומה בתקופת ההתנחלות. הם לא ממשיכים לתקופות של ממלכות ישראל ויהודה וכו', כמעט בכלל, למעט תזכורים אצל אליהו, אבל הם בתקופות האלה, והם האתרים הכי חשובים של בני ישראל. פה זה בעצם אתרי הצבא של יהושע, שהוא יוצא למסע הכיבוש של הארץ, לפי התיאור המקראי. באתרים האלה עושים את ברית המילה של דור המדבר. באתרים האלה שמואל מסופר שהוא שופט את העם, והוא שם גם עושה 2 מתוך 3 המלאכות של שאול. זאת אומרת, זה האתרים הכי חשובים של עם ישראל, לפי התיאור המקראי. אם זרטל צודק, ואין קנדידטים טובים אחרים להיות הגלגלים, אני לא מחייב שזה זה, אבל אני אומר, אין לנו קנדידטים אחרים שמתאימים בתקופה, במיקום,
בסוג התרבות, זאת אומרת, בעובדה שזה אתר נוודי, שגם עם ישראל כנראה היה נוודי בתקופה הזאת, בני ישראל, עוד לא עם ישראל, אז מאוד יכול להיות שבעצם אתרי הגלגלים התגלו פה. עכשיו, להגיד גלגל זה לא שם מקום. היום יש קיבוץ גלגל, כולם מכירים. אבל בעצם זה על שם הגלגל, אבל זה לא אתר אחד. זה לא להגיד בית לחם, ירושלים וכו'. זה כמו להגיד כפר, עיר, מצודה וכו'. גלגל זה סוג מקום, מכיוון שיש לנו לפחות 5 גלגלים שונים גיאוגרפית בתיאור המקראי. שלמה קוראים להם גלגלים? או הצורה העגולה, ויש כאלה שאומרים שבגלות תהיה את החרפה מעל בני ישראל, כשמדובר על גלגל יריחו, שהוא היה הגלגל החשוב ביותר. אגב, גלגל יריחו עצמו, אם הוא היה ממוקם ליד יריחו, תל סולטן, או יריחו המודרנית, ולא בערבות יריחו, שהוא שטח הרבה יותר גדול שמגיע אפילו לכאן, לא התגלה. ואנחנו סיימנו בסקר ארכיאולוגי מקיף עד ים המלח, לא נמצא אתר הזה, זה לא אומר שהוא לא היה קיים, זה לא אומר שהוא לא קיים מוסתר איפשהו מתחת לאדמה, והוא לא התגלה בסקר ארכיאולוגי. אני רק אומר שאולי את הגלגל החשוב מכולם, טרם גילינו. עוד אחת מהתגליות של זרטל, שהן מאוד מאוד משמעותיות ודרמטיות בהקשרים האלה, זה גם המזבח בהר עיבל, נכון? כן. האתר הפולחני בהר עיבל, אגב, גם מקושר לסיפור הזה. קודם כל אנחנו מדברים על פחות או יותר אותה תקופה, כי ההנחיה בספר דברים של משה, ואחר כך הביצוע בספר יהושע, זה איך שעוברים את הירדן ללכת להר עיבל. לא לצאת אגב למסע כיבוש, יריחו, העי וכן הלאה. אלא יש לנו 2 סיפורים מקבילים, שאחד מדבר על כניסה, נקרא לה אלימה, כיבוש הארץ, והשני מדבר על כניסה לא באלימות כל כך. הולכים, נכנסים, חוצים, והיה ביום שתעברו את הירדן, תלכו להר עיבל. וזה משהו שהוא אקט, שאם אנחנו מדברים על עם שהולך, גם אם הוא לא, כמובן שהמספרים במקרא מוגזמים, אבל בכל מקרה מדובר על קבוצת אנשים די גדולה, זה לא מסע מלחמה. זה משהו, ואז הולכים ומקימים על הר עיבל אתר פולחני, מזבח, ואתר מאוד חשוב שמחבר, מציין את הקשר בין העם לאלוהים, החיבור בין העם לאלוהים, בעצם אחד האתרים החשובים של תולדות עמנו. אז עדיין, זה מעיד על סוג אחר של כניסה, שבארכיאולוגיה דווקא יש לנו בצורה מאוד מעניינת, יותר לדעתי, בתור מי שעוסק בבקעת הירדן ב-20 שנה האחרונות, הרבה יותר, אין הוכחות, אבל הרבה יותר כלים להגיד, הכניסה השקטה הזאת היא יותר מתאימה לממצא הארכיאולוגי מאשר החורבנות של יהושע. כי מה רואים שם? כי אם אנחנו מסתכלים על החורבנות של יהושע, יש לנו את הרשימה בספר יהושע, ויש לנו רשימה של 32 ערים, אתרים וכולי שנכבשים, וכשאנחנו בודקים ארכיאולוגית את המקומות האלה, וחלקם מוכרים, וחלקם הגדול מוכרים, וחלקם הדי גדול כבר חפורים, אנחנו רואים שאם אנחנו מסתכלים על אותה תקופה, ברזל אחד, חלקם לא היו קיימים בתקופה, בחלקם אין חורבן מהתקופה, זאת אומרת, יש לנו הרבה, איזושהי בעיה במחקר להגיד, מבחינה ארכיאולוגית, אוקיי, יש לנו פה תאימות בין התיאור המקראי לארכיאולוגיה, נהפוך הוא, אין לנו כל כך תאימות. רוב האתרים שהיו אמורים להיחרב על ידי יהושע, נראה שאו שלא היו קיימים בכלל, או ששגשגו. כמו מה למשל? כמו יריחו, עי? יריחו זה דוגמה טובה כמובן, דוגמה הכי מפורסמת, העי לא כל כך יודעים איפה, יש ויכוחים גדולים על איפה העי, אבל הולכים, אפשר ללכת למגידו, חצור, דותן, אתרים לאורך החוף, אתרים בשפלה, אתרים בהר המרכזי כמובן, שגם במקומות שיש חורבנות, במגידו יש אפילו 2 במהלך תקופת הברזל, הטענה היא גם בחצור יש חורבן. בחצור זה אתר מאוד מעניין, אבל אם נסתכל רגע על מגידו, כדוגמה, יש שם אפילו 2 חורבנות, אבל הטענה היא שהתרבות החומרית של האנשים, מי שחי שם, המשיך בעצם להתקיים אחרי זה אותו דבר. זאת אומרת, הוא לא הוחלף בידי איזושהי תרבות שונה מהותית, ומכאן זה יכול להיות חורבן שקשור לאיזשהו מסע מלחמה, או איזשהו, אני תמיד קורא לזה תסמונת השכן העצבני. מישהו החריב מישהו, הרג, פצע מישהו, פגע, זה יכול לקרות, זה קורה בתרבות האנושית מראשיתה, ולך תוכיח שזה דווקא מישהו כזה או אחר, וזה בא לידי ביטוי הכי טוב בחצור. כי בחצור בעצם יש לנו באמת חורבן של ישות כנענית מאוד חזקה, הם הממלכות האלה, ואחרי זה יש משהו מאוד דל עם מה שקוראים באורות ההתנחלות בארכיאולוגיה, זה שם לא כל כך מדעי, אבל קיבל את הכינוי הזה, שבאמת תרבות נוודית יושבת שם אחרי. ועדיין, ולכן למשל, אמנון חופר חצור, הוא מאוד הראה שהנה חצור היא הדוגמה לאתר שנכבש על ידי יהושע. נכבש על ידי יהושע, ומי שעבר לגור שם, זה הנוודים, ישראל שהגיעו לשם כנוודים. בדיוק. עכשיו,
חופרי חצור, למשל שרון צוקרמן, זיכרונה לברכה, שהייתה שותפתו של אמנון במשלחת והלכה לעולמה בטרם עת, היא לוקחת את אותם נתונים של אמנון, ואומרת, לא, יש לנו פה מרי של התושבים המקומיים, כנראה, כי לא כל העיר נהרסו רק מוסדות השלטון, ויש איזושהי התמרדות, ולאו דווקא, הוכחה שזה דווקא יהושע מגיע לשם. היא אומרת שזה חורבן פנימי ולא החרבה חיצונית. בדיוק. ולכן עולה השאלה, מי צודק? אנחנו לא יודעים לשפוט מי צודק, יש דעות. אבל גם אם ניקח ונגיד שאמנון צודק, וחצור באמת נחרבה על ידי אותם בני ישראל, יש עוד כמעט 30 אתרים, וברוב המידע עליהם הוא כזה שלא תומך בזה שהם נחרבו, או שבכלל היו קיימים. אז זו שאלה מאוד בעייתית, מעניינת וכו'. אבל אם לוקחים את הנרטיב של הכניסה השקטה, פה יש לנו כבר סיפור כמו שמשה מתאר, אז פה יש לנו כבר, וזאת אחת משלושת התזות שהתפתחו בעצם. לפני כבר 100 שנה התחילו להתפתח 3 תזות של איך נראה הכניסה הזאת של בני ישראל ארצה. אז יש את תיאוריית הכיבוש האחיד של יהושע, שפעם הייתה הדבר המרכזי, כי ניסו לאמת את הארכיאולוגיה, לא ניסו לבחון, אלא רק לאמת את המקרא והארכיאולוגיה, ואני חושב שהיום אין לה הרבה תומכים, כי יש לנו בעיה שאין לנו כמעט חורבנות מהתקופה הזאת. יש את התיאוריה שהיא מבוססת, התיאוריה בכלל סוציאליסטית, מרקסיסטית, נקראת תיאוריית המרי העממי, שמבוססת על זה שאנשי בראשיתה, שהכנענים מרדו באליטות שלהם ועלו להרים, באיזושהי תואנה שאני באופן אישי לא מקבל, אבל אני בדעת מיעוט, וחשוב להגיד שיש המשכיות תרבותית בין תושבי העמקים, הכנענים, למה שאנחנו מוצאים בהר המרכזי בתקופת הברזל אחד. אני חושב שזה לא נכון, ויש כמה דברים שיש המשכיות, אבל זה דברים מאוד סטנדרטיים כמו קרמיקה ביתית, לעומת זאת יש דברים שלחלוטין נעלמים מהרפרטואר, שקשורים בקרמיקת יבוא, וקשורים בפולחן, וקשורים בסגנון ארכיטקטוני של בתים. זאת אומרת, לדעתי, יש פה משהו אחר, והתיאוריה הזאת התפתחה למה שהיום רוב החוקרים תומכים בה, וזה בעצם שעם ישראל הקדום הורכב מערב רב של אנשים. חלק אולי הגיעו ממצרים, וחלק הגיעו מהצפון, וחלק זה כנענים, חלק היו פה, איזשהו ערב רב של גופים שבסוף אחרי תהליך התגבשו לכדי עם אחד, וזה תהליך שנמשך עשרות אם לא מאות שנים. יש תיאוריה שלישית שהיא פחות מוכרת, והיא נקראת חילופי מרעה, למשל, או חדירה השקטה. והיא בעצם אומרת דבר אחר לגמרי. בכלל, האבות שלהם חוקרי מקרא גרמנים מלפני כ100 שנה, שבעצם אמרו, יש לנו את התיאור הזה של כניסה שקטה, כמו משה מצווה בדרך האל, להיכנס בשקט, ואז בעצם יש פה, מה זה חילופי מרעה? נוודים, אנחנו תרבות נוודית, נכנסים למקומות ריקים, או נכנסים לתקופות שבעונות שנה מסוימות הם ריקים, וככה לאט לאט משתלטים על שטח ריק, והופכים לשבט, לעם, לכל דבר. וזה משהו שכן יכול להסתדר עם הסיפור המקראי. זה יכול להסתדר בגרסה מאוד מוסתרת של הסיפור המקראי, והמקרא נערך המון פעמים, ויש אג'נדות לאורחים השונים וכו'. אבל מה שמעניין, שזה הסיפור שמסתדר יופי עם הארכיאולוגיה. כי מה רואים? כי כשאנחנו מדברים על בעצם סקר הר מנשה, שאותו יזם אדם זרטל ב-1978, זה פרויקט הארכיאולוגי, הוא נמשך עד ימינו. הפרויקט הארכיאולוגי הגדול ביותר, כנראה הארוך ביותר בעולם בכלל, שפורסמו עד היום 9 כרכים של נתונים מהסקר הזה. יש לנו בעצם דאטה אדירה שאומרת לנו שבתקופת הברונזה המאוחרת, היא התקופה המוקדמת לפני תקופת הברזל אחד, האזור הזה ריק, האזור, אני מדבר כרגע על בקעת הירדן, האזור שאנחנו נמצאים בו, מים המלח ועד דרום עמק בית שאן, את החלק הדרומי, נגיד אזור נחל בזק, האזור הזה ריק מהתיישבות. אין פה כנענים, אין פה כנענים של תקופת הברונזה המאוחרת, יש פה אולי 4-5 אתרים שיש בהם חרסים בודדים וקבר בודד. לא גרו פה, אולי עברו פה מעט מאוד אנשים. זאת לעומת המרכז המאוד גדול שיושב לנו בעמק בית שאן, רחוב, בית שאן עצמה, תל בית שאן, מעוז שליטה מצרי, ופה יש לנו ניתוק מאוד גדול מהעולם הזה. ולתוך הוואקום היישובי הזה, בתקופת הברזל אחד, אני לא יודע אם בראשיתה אי אפשר להוכיח בארכיאולוגיה ברמות של עשרות שנים בודדות. יכול להיות במהלכה או בראשיתה. האזור הזה מתמלא בעשרות רבות של אתרים בנויים, וגם בעשרות רבות של פזורות חרסים, שבלי לחפור אנחנו לא יודעים מה יש מתחת, שגם יכול להיות שהיו אתרים בנויים, שהם בנויים במה שאמרתי, באותם מתחמים קטנים, של רועים, של תרבות נוודית.
שהאתר שאנחנו נמצאים בו היום, ואתרי כף הרגל, הם מוקד הכינוס, אני קורא לזה בהומור מתנסים של החבר'ה האלה. כי כל אתר כזה מוקף בין 5 ל10 אתרי מתחם קטנים לפחות. בעצם כשאנחנו מדברים, עכשיו התופעה הזאת היא מאוד מתוחמת גיאוגרפית, שזה נורא מעניין. היא לא מגיעה ליריחו. אנחנו היום השלמנו את סקר הר מנשה, הכרך התשיעי הוא ממש פאתי יריחו הצפוניים, בקעת הירדן מצפון ליריחו, אין לנו שם אתרים כאלה. הם מתחילים מוואדי עוג'ה נחל איתיו, שהוא צפונית ליריחו, ונמשכים עד קצת מצפון לארגמן, איפה שאנחנו נמצאים קצת יותר צפונה. אנחנו אחד מהמתחמי כף רגל הצפוניים. זה שטח מאוד מתוחם, הם לא מגיעים לאזור של עמק בית שאן, שאז הייתי יכול להגיד, אוקיי, אולי זו הפריפריה הנוודית של עמק בית שאן. אבל להם יש את רמת יששכר ושולי הגלבוע ואזורים שיכולים להיות פריפריה נהדרת לתרבות נוודית. אבל פה אין את זה, יש נתק, זה מישהו שנכנס לתוך ואקום יישובי. ואז בעצם נשאלת השאלה איך מפרשים את התופעה הזאת. וזאת בעצם שאלת השאלות. נכון, אז שני דברים. אחד, איך מפרשים, וזרטל מאוד בפשטות, אומר, הנה, בני ישראל, יש לנו תיאור מקראי. take it or leave it, ההיסטוריסיטי שלו בוויכוח מאוד גדול. אבל הנה, יש לנו איזשהו תיאור שמדבר על כניסה לפה של תרבות נוודית. ממזרח למערב. הוא גם טוען שיש התפתחות בסוגי המתחמים, על סמך התפתחות של ספויות, סירי הבישול, זה כבר טענה שלו מלפני כ-30 שנה, שמראה שכאילו זה ממזרח מערב התנועה, אני לא אכנס לזה עכשיו, אני רק אגיד שפה בבקעת הירדן, אני אפילו לא יכול להגיד בבת אחת, אבל יש לנו כניסה של אלמנט נוודי, שלא מוכר לנו מתיעודים היסטוריים אחרים, אין לנו כמעט תיעודים היסטוריים מהתקופה, אבל לא מוכר לנו, והוא כן תואם בתרבות, בכלכלה, במיקום הגיאוגרפי, את התיאור המקראי של החדירה השקטה. עכשיו, זה נשמע מאוד הגיוני, אפילו טבעי, למי שאתה יודע, לא ניכנס לזה גם כן, אבל למי שנקודת המוצא שלו היא התנ"ך והמקרא, אז זה נשמע מאוד, מאוד הגיוני לפרש ככה את הממצאים. מי שחושב שצריך להסתכל על הממצאים במנותק מהספרים החיצוניים, אז אולי פחות. אבל אי אפשר להתעלם מזה שאדם זרטל נשאר די קול בודד באופן שבו הוא פירש את הממצאים האלה, לא התקבל, וזה ככה אני אגיד ב-understatement, כן? לא התקבל בקרב הממסד הארכיאולוגי ובקרב קהילת הארכיאולוגים, ונשאר קול די בודד בתוך הקהילה בפרשנות הזאת שהוא נתן לאתרים האלה. נכון, ופה אנחנו בעצם רואים תופעה מאוד מעניינת וגם מאוד אנושית. כי בסוף ארכיאולוגים הם בני אדם. וארכיאולוגים יש להם תזות. בעיקר אלה שעוסקים למשל בתזות, בתמות האלה של ראשית ישראל, ויש מגוון תמות, ובכל מיני אנשים יש להם כל מיני רעיונות. ועכשיו בא מישהו, ולא רק הוא, כי גם אחרי לכתו אנחנו מפרסמים המון אינפורמציה. ואנחנו לכאורה מאמתים את הקהילה המדעית עם האינפורמציה הזאת. מאמתים בעין או באלף? לא, בעין. בעין בשלב ראשון. זאת אומרת, אנחנו נותנים את הדאטה. אנחנו אומרים, חבר'ה, יש פה תופעה של הגירה. אני לא יכול להסביר מכלום לעשרות רבות, מאות בודדות של אתרים, משהו שהוא לא הגירה. מי הגיר לפה? והגירה של תרבות נוודית. מי בתקופת הברזל אחד יכול לייצר משהו כמו יישוב הבדואים בנגב, בכסייפה ורהט, וזה שלנו היום, או לא היום, כאילו בעת החדשה. מי יכול לעשות דבר כזה בברזל אחד, בתקופה של כל אחד תחת גפנו ותחת טענתו? לא, אין ישות שיכולה בכלל לארגן דבר כזה, והנה יש לנו פה עדות להגירה הזאת, הסבירו לי. עכשיו, זרטל לא פנה לקהל המחקרי, זרטל בכלל הייתה לו אוריינטציית קהל פופולרי. והקהל המחקרי, אם לא פונים אליו, אם לא עכשיו כותבים מכתב בכתבת רציני ואומרים, זה הנתונים, תגידו לי מה אתם חושבים, אני חושב ככה, וזרטל לא עשה את זה, אז זה שאנחנו מפרסמים המון דאטה, בסוף זה לא מגיע לכל האנשים, וחלק לא קטן מהאנשים, יסלחו לי ידידיי החוקרים, לא כל כך רוצים להתעמת עם דאטה שעלולה להשפיע על הדעות שלהם, וזה דבר הכי אנושי בעולם והכי טבעי. אתה חושב משהו, פתאום מגיעים לך נתונים אחרים, אתה צריך לעשות, אופס, רגע, מה פה קורה? יש פה תמונה חדשה. אתה צריך להסכים לתמונה הזאת, אתה צריך בעצם לעורר פולמוס מחקרי. ומכיוון שאדם היה סוג של אאוטקאסט, אז באמת לא התייחסו ברצינות לתזות שלו.
אבל אני רוצה לשאול אותך על הסיבה של למה הוא היה אאוטקאסט. בגלל שיש כל מיני, אתה יודע, אתה נותן לזה כל מיני הסברים פסיכולוגיים שהם רלוונטיים לכל תחום, למתמטיקה, לכימיה, לפילוסופיה, לכל תחום מחקרי, כשיש איזושהי תוצאה במעבדה שלא תואמת את התזה שלך, זה מבלבל ואתה צריך לחשוב איך אתה נערך מולה. דבר ראשון, אתה לא מסכים לה. אתה לא מסכים לה, דבר ראשון. כן. אחר כך רואים איך. תלוי בכל אחד באמינות האישית שלו, בנכונות שלו, וזה כל אדם לכשעצמו, ואני פה לא מאשים אף אחד, אני עושה את זה גם בדברים המחקרים מתקופות אחרות שאני חוקר, גם אני סובל מזה, זה טבעו של האדם. קשה לנו לקבל שינויים. אבל אי אפשר להתעלם מזה, או אני רוצה לשאול, האם אפשר להתעלם מזה מהתוכן של התזה שלו, שבעצם באה ואמרה לכל מי לאסכולה שהייתה מקובלת, שנתקע את הממצאים הארכיאולוגיים מהנרטיב המקראי, ובעצם אמרה, וספציפית בנקודה הזאת, לא הייתה יציאת מצרים, לא הייתה כניסה לארץ, בכלל עם ישראל הוא עם שמוצאו מכאן, ופתאום בא אדם זרטל ומאמת בעין את הקהילה המחקרית, בכך שהוא מאמת באלף את הנרטיב המקראי, וזה אולי לא בא בטוב. אז קודם כל תרשי לי קצת לדייק. מה שזרטל אמר והוכיח אליבא דזרטל, או בוא נגיד, בוודאי אימת אליבא דזרטל, זה את מה שקורה בבקעת הירדן. זה לא קשור למצרים, זה לא קשור לסיני, למסע בסיני, שכרגע לפחות, אני לא חושב שיש ארכיאולוג שיכול להסביר מה קורה, אם זה קורה בסוף ברונזה, מאוחרת ברזל, אין שום דבר בסיני שיכול להיות רלוונטי. זה קשור רק לטקט האחרון של כניסה. אז זה דבר ראשון. אז צריך קצת לדייק פה, כי הוא לא, אדם זרטל לא אמר, הוא אמר לפעמים בהרצאות פופולריות, אבל הוא לא אמר, מבחינה מדעית, הוא לא אמר, הייתה יציאת מצרים. הוא אמר, גם על היבל וגם לזה, שיש בטקסט המקראי דברים שנחשבים דיוטרונומיסטים מאוחרים, אבל יכול להיות שהם על רקע הרבה יותר קדום. ויש אמיתות הרבה יותר קדומה בתיאור המקראי. זה מה שהוא אמר. אז זה חשוב לשים את הנקודה על מה בדיוק הוא אמר. אתה בעצם מנסה להגיד פה, ואולי גם אדם אמר את זה, זה לא הכל או כלום. זאת אומרת, זה לא שצריך לקחת את כל הסיפור. לא רק זה, אני חושב גם שקבוצת החוקרים המרכזית, שטוענת שעם ישראל הקדום הורכב מערב רב של עממים, אני גם מסכים עם זה. אני רק אומר, יש לנו משהו שקורה פה בבקעת הירדן, אני לא יודע אם הם הגיעו ממצרים, אבל קורה פה משהו בבקעת הירדן, שהוא אולי ראשית התהליך הזה, או קבוצה כלשהי שהיא רלוונטית להתפתחות הזאת של מה שקורה בהר המנוחה. אתה אומר, אני לא יודע אם הם הגיעו ממצרים, אבל הם הגיעו מאיפשהו. חייבים היו להגיע מאיפשהו. הם לא רק נולדו פה, בדיוק. הם לא נראים כנענים. הם נראים משהו שמגיע מבחוץ, אבל הם כל כך דלים, שיכול להיות שיש פה הסתר, בגלל הדלות של הממצא, יכול להיות שיש פה הסתר של דברים, שאנחנו לא יודעים, וזה טבעה של הארכיאולוגיה, גם אחרי כמה עונות חפירה פה וחידש, ואני הולך אחרי אדם ואני חופר מחדש במתחמי כף הרגל, אלה ששרדו את הזמן, ואני בודק ואנחנו מדייקים כרונולוגית כל מיני דברים, מכניסים כן בדיקות כמו OSL, בדיקות מתקדמות יותר לתיארוכים, למשל המתחם פה בארגמן, אנחנו רואים שהחצר המרכזית היא לא מתקופת הברזל, היא מאוחרת יותר, כל מיני דברים שלא היו ידועים קודם, אבל זה רק, או בוא נגיד ככה, זה נותן עוד איזושהי אמירה של חבר'ה, תסתכלו גם, אני עושה את זה גם כדי להגיד, חבר'ה, תסתכלו על האתרים האלה עוד פעם. אל תשכחו אותם, אל תלמדו עליהם לפחות, תגידו שיש ויכוח. והנטייה היום, ואני עוסק היום בימים אלה, בעיבוד המדעי של הדוח הסופי של חפירת זרטל ביבל, שהוא אתר מאוד חשוב בברזל אחד, מה שלא תהיה פרשנותכם לו. ואני רואה את ההתעלמות, את זה שלא מלמדים זרטלית בשום מקום חוץ בחיפה, ואולי מכללת כנרת, מקומות שהוא היה בהם והצליח להשפיע ולהראות לאנשים, יש הרבה אנשים, לא כולם, עוד פעם, אני לא מכליל, יש מקומות שכן, אבל יש מוסדות מאוד מרכזיים בארץ ובטח בעולם, כשמדברים על פולחן בברזל אחד, לא מזכירים לא את מתחמי כף הרגל ולא את הר עיבל. וזה חורה להיותנו מורים, אוקיי? לא להיותנו ארכיאולוגים, גם להיותנו ארכיאולוגים, אבל בטח להיותנו מורים. כי אנשים לא מלמדים, פוסלים, ולדעתי בטעות. יכול להיות שפוסלים, יש פה אלמנט גם פוליטי
בסיפור הזה? זאת אומרת, אדם זרטל התקבל, אם הוא לא התקבל, אם אמרנו שהוא לא התקבל בקרב קהילת הארכיאולוגים והחוקרים, הוא כן התקבל והתקבל מאוד בתוך ציבור המתנחלים, בתוך ציבור חוקרי המטיילים בארץ ישראל עם התנ"ך ביד וכולי, ואולי ההתנערות ממנו בקרב קהילת החוקרים והארכיאולוגים היא קצת גם פוליטית? זו האשמה מאוד בעייתית, לדעתי. שאלה, לא האשמה. כן, כן. אני חושב שאדם בחר את זה. אדם, אחרי התגלית בעיבל, וצריך לזכור שאדם היה שמוצניק מיום לידתו עד יום קבורתו, ונולד ונקבר בקיבוץ עין שמר, כקיבוצניק, כאיש השומר הצעיר, וזה היו דעותיו הפוליטיות. הוא לא, אנשים כינו אותו בעיקר אחרי עיבל, הוא עבר ממש התנהגות לא נאותה, גם בתקשורת מצד מסוים, שכינו אותו הארכיאולוג של המתנחלים, הנה עכשיו מצאו איזה שמוצניק שיחפור להם ממזבח בהר עיבל כדי להוכיח את התנ"ך. אז הוא מאוד התרחק, וגם מקרב חבריו הארכיאולוגים שלא קיבלו את זה. והוא מאוד התרחק, והוא היה אומר לי, ב-15-16 שנה הלכנו ביחד פה בכל הערים בשומרון ובקעת הירדן, ואדי, והוא היה אומר לי בשיחות, זה חרה לי, אני באתי מעולם של צבא והייטק, וחרה לי שלא יודעים את האמת, כאילו, זה עולם יותר מדויק נקרא לו, והוא כל פעם אמר, ואני כל פעם אמרתי, למה אתה לא כותב? הנה, יצא עוד פעם מאמר מכפיש נגדך, ואנחנו יודעים שזה לא ככה, או לפחות לא כל התמונה מוצגת במאמר. למה לא תכתוב, כאילו, מאמר תגובה או משהו? והוא אמר תמיד, אני, בשביל השלוות נפש שלי, לא יכול להילחם עוד פעם את מה שעשו לי בעיבל. שהכפישו אותי, שלא התייחסו לעובדות, אלא לכל מיני דברים, ושהתעלמו ממני, ההתעלמות הזאת, אני לא יכול כאילו לחיות איתה. אני לא רוצה להיכנס לה, אני כבר אדם מבוגר, הנפש שלי זה בשביל לצאת לשטח ולגלות עוד אתרים, מכל התקופות. סקר, זה היה גולת הכותרת. והוא תמיד אמר, העתיד ישפוט. זאת אומרת, הוא הפיל על העתיד את השיפוט פה. עליך, לצורך העניין. לצורך העניין, בתור ממשיך דרכו, לפחות בפן של הסקר. בהחלט, כן, סוג של, ולבדוק את הדברים יותר לעומק, ולהביא את הידיעה. וזה, אני יכול להבין את זה, וכשהוא, כמה שנים לפני שהלך לעולמו, והוא הלך לעולמו במפתיע, ממש שבועיים לפני שתכננו את העונה, אז זה היה לדעתי ה-39 של סקר הר מנשה, שעמדנו לצאת לשטח באוקטובר, הוא נפטר, אבל היינו אומרים לו, ובטח בשנה, שנתיים האחרונות, אני כל הזמן הייתי אומר לו, בקבוצה של העמותה, בהנהלה של העמותה, אמרו לו, מה עם עיבל? מה עם עיבל? והוא במרכאות התחמק מלעסוק בזה, כי זה הכאיב לו כל כך העבר, שהוא לא, הוא אמר זה, ואני כל פעם אמרתי לו, אדם, אם אתה חס וחלילה יום אחד תלך לעולמך, והוא היה משוכנע שהוא יחיה לנצח, הוא ממש היה פטליסט, אני תמיד, אני אחיה, אל תדאג, אל תשאיר לי את עיבל, אל תשאיר לי את מה שאתה לא מעז להיכנס אליו, שאני אכנס אליו. והוא לא עשה איתך את החסד הזה. והוא לא עשה את הדיל הזה. אני אמרתי לו, אני אמשיך את הסקר, ואני ממשיך את הסקר, ופרסמנו ספרים רבים על הסקר, ואני אפילו מתחמק כף הרגל, חפרתי בשניים וחצי מתוך 5 מתחמק הרגל, מאלה שלא נהרסו, חפרתי בהם. לדייק את התיארוכים הכרונולוגיים, ארכיאולוגית, לא פרשנית, לא זה, להעלות עוד פעם את הסיפור הזה מחדש על פני השטח. אבל עיבל, הוא השאיר לי נדוניה, ובאמת אני עכשיו עובד על עיבל, ואני עובד על עיבל, אבל מחקרית ארכיאולוגית, לא פרשנית. כדי לתת את המידע שחסר, כדי להציף את האתר החשוב הזה, ואחר כך אנשים שיפרשו מה שהם רוצים לאור המידע שאין להם, לאור הנתונים שלא פורסמו כבר 40 שנה. אז זה בעצם הירושה שקיבלתי מזרטל, בכל זאת הלכתי איתו למעלה מ-15 שנה בשטח פה בבקעת הירדן ובמזרח השומרון, וזאת ירושה שצריך לקיים אותה. אבל זה לא אומר שאני חושב כמוהו בכל הדברים. זה רק אומר שצריך לקיים אותה. אתה אומר, לכל הפחות צריך ללמד את זה. אמרת קודם, בעיניי הבחנה מאוד יפה, שזה החובה שלנו אפילו לא כארכיאולוגים, אלא כמורים. זאת אומרת, לפרוס את כל מה שיש, בדיוק. ולנסות להתעמת עם כל המידע שיש. את יכולה ללכת ולבדוק מה מלמדים, כשמלמדים פולחן בברזל אחד, בלימודי ארכיאולוגיה באוניברסיטאות השונות, בארץ ובעולם, ותגלי כל מיני אתרים שהם כן או לא,
בכלל אתרי, שאני לא חושב שהם אתרי פולחן, וזה בסדר, מותר להתווכח על זה. אבל לא את האתרים האלה. שהאתרים האלה, בחלק מהמקומות, אני לא רוצה להכליל, בחלק מהמקומות, וחשוב ללמד את זה. חשוב ללמד ולהגיד, זה בוויכוח, מותר. חשוב לתת אבל מקומות שאדם לא פעל בהם, או שלא השאיר איזה שהם אנשים שהיו תחתיו, אז זה פשוט נעלם. אז אני חייבת לשאול אותך, למה? איך אתה מסביר את זה, שאתרים אחרים שהם במחלוקת, אם הם אתרי פולחן או לא, נכנסים לסילבוס, ועל אף שהם במחלוקת מלמדים אותם כפי שראוי לעשות, והאתרים האלה, שהם לכל הפחות במחלוקת, דווקא אותם לא מכניסים. איך אתה מסביר את זה? אז חלקם זה עניין באמת של פרסום, שלא פורסמו במלואם, או לא עם ההדגשים הנכונים, או לא בצורה אולי מספיק מקצועית כמו דוח סופי לעיבל. וחלק זה גם הבחירה של אדם, לא לשחק את המשחק האקדמי בשלב מסוים, אלא ללכת לקהל הפופולרי. וזו הייתה בחירה מודעת. להתרחק מהעימותים, ולעסוק, ואדם היה טיפוס יקר אך לא קל, מי שהכיר אותו. הוא היה עקשן, הוא היה פולני אמיתי, ובהחלט עורר אנטגוניזם. ולא תמיד שיחק את המשחק הפוליטיקלי קורקט וכו'. אני יכול להבין גם אנשים שבצורה מסוימת היה להם גם עניין אישי מולו. אני לא חושב שזה משפיע על רוב האנשים, אבל יש כאלה שיכול להיות שזה השפיע, וצריך לזכור עוד פעם, אנחנו עוסקים בשומרון, בבקעת הירדן, זה אזורים שפוליטית כבר למעלה משני עשורים, מאז שהסכמי אוסלו בעצם המימוש שלהם לצערי קרס אפשר להגיד או משהו כזה, ובטח בשנים האחרונות שבהם ה-BDS שולט בכל האוניברסיטאות באירופה, ועכשיו אנחנו רואים שבארצות הברית הוא הפוסיקט יחסית למה שהולך באוניברסיטאות בארצות הברית, וכל חוקר, כולל אנוכי שעובד בשומרון, הוא עובר מסכת יסורים, לא מפרסמים מחקרים שלו, אז גם אנשים לא רוצים לעסוק באזור הזה. עכשיו, עוד פעם, להגיד שזה פוליטית, זה לא אישי נגדו, אבל אני בהחלט יכול, אם יש לי תלמיד לתואר דוקטור או תלמיד לתואר מאסטר, שרוצה לעבוד על מחקרים שלי, לא של תקופת הברזל, של תקופות אחרות, שמאוד מעניינים וחשובים, אבל נגיד מהבקעה, אני קודם לוקח אותו לשיחת הבהרה, פרסומנו לאן, מכיוון שיש פה עניין שיהיה מאוד קשה לפרסם את המחקר. כן, עכשיו זה כאילו לא סתם, זאת אומרת, זה כאילו סתם, אבל זה לא סתם, כי האזור הזה, למרות שאנחנו הרבה שנים, או בעיסוקים שלנו, מדברים על ירושלים, בתור הגראונד זירו של הדבר הזה, ואיפה שלא חופרים בירושלים, וכל מה שאי אפשר לחפור שם, וכנראה ששם מונחות הרבה תשובות, אבל גם האזור הזה מתברר, שהוא סוג של גראונד זירו לשאלה, מי אנחנו? מאיפה באנו? אנחנו מכאן, או שבאנו מבחוץ? וגם לשאלה של החיבור בין המקרא לבין המדע. זה איכשהו, זה הכל מתנקז לרצועת הטריטוריה הלא מאוד גדולה של, כמו שציינת אותה, מצפון ליריחו ומדרום לעמק בית שאן. יש לך תשובה לשאלה הזאת? לא, אמרתי, לא היו תשובות, בטח לא בקלות. אני רק אגיד דבר אחד שאת מאוד צודקת בו, שבעצם יהודה ושומרון זה הלב של ממלכות יהודה וישראל, שהן קשורות, בין אם הן הוקמו כממלכות נפרדות או כממלכה מאוחדת, לפניהן קשורות לראשית עמנו בטבור. ואכן מחקר של הממלכות האלה, גם בטח יהודה וגם שומרון, לא מבוצע מהמרכז, בעצם אנחנו לומדים מהפריפריה. אז במקרה של ממלכת ישראל יש לנו הרבה פריפריה בעמקים, ויש הרבה מחקרים על זה, אבל לא חוקרים את שומרון. שומרון הבירה, שומרון האתרים הגדולים מסביב, אין מחקר. וביהודה בכלל, כאילו, הפריפריה היא ממש שולית, בשפלה יש קצת יהודה, אז תראי, חרבת קייפה איזה דיון עוררה למשל. זה אתר בשוליים, אתר גבול של ממלכת יהודה. אפילו בלי זיהוי נחרץ, נגיד, הוא מוסכם וכל זה, אבל תארי לך אם היו אנשים עובדים ביהודה, על מחקרים רציניים, כמו שעושים בקייפה ולכיש בשפלה, נגיד, עכשיו המחקרים של גרפינקל, או מחקרים של חוקרים אחרים, כמובן, בתרבויות אחרות, בתל ספי וכולי, או בבורנה וכולי, מחקרים מאוד מעניינים, כולם הולכים לשפלה, כי זה לא ביהודה. זה מה שאפשר. זה מה שאפשר, בלי להסתבך פוליטית. בסוף, כאילו, אני לא אדם פוליטי בכלל, אף אחד לא יודע מה אני שם בקלפי, חלק אולי יופתעו,
זה לא אומר, אני פה בשביל מחקר, ואני פה בשביל להציל עתיקות, להציל מורשת, מכיוון שהאתרים פה, לא רק שאין מחקר, הם גם נהרסים ברמה היומיומית, בעוד אנחנו מדברים, גם משוד עתיקות וגם מפיקוח לא מבוקר. אם ניקח לדוגמה את מתחמי כף הרגל, שהם אתרים מאוד חשובים, אם הם הגלגלים המקראיים האלה, וגם בלי קשר הם אתרים חשובים, בתוך 5 האתרים שזרטל זיהה, אני לא מתייחס לזה שבהר עיבל לא ציינו, אבל יש 2 מתחמים, המבנה המרכזי בהר עיבל, יש כמה מבנים, אבל המבנה המרכזי שזרטל זיהה כמזבח, הוא יושב בתוך מתחם קטן, שיושב בתור מתחם גדול, ושניהם גם יש להם צורה של כף רגל, אז אני לא מתייחס לאלה, אני מתייחס לאלה שנמצאים בבקעת הירדן. מתוך 5, 2 כבר לא קיימים יותר, נהרסו לחלוטין, אי אפשר לחקור אותם. מזל שהיה סקר הר מנשה לפני, ותיעד את מה שאפשר לתעד, לא בחפירה, אבל לפחות בסקר ובאיסוף ממצא ובצילום ובסרטוט. וזאת בעיה מאוד קשה אחרת, שבלי קשר לפוליטיקה, וחלק גדול מהעיסוק שלי פה ומההחלטה המודעת שלי להיפגע אקדמית, זה כי מי יעשה את זה? הביטוי להיפגע אקדמית הוא ביטוי קשה. הוא לא ביטוי קשה, הוא בזה אני יכול לתת הוכחות לדחיות על רקע פוליטי של מאמרים על ימין ועל שמאל, זה לא בעיה בכלל. לא, זה ביטוי קשה, לא שאני אומרת שהוא לא נכון, דווקא בגלל שהוא נכון, הוא ביטוי נורא קשה שהוא במידה רבה, הוא מספר את הסיפור של אי ההתקבלות של האדם ושל אי ההתקבלות של התיאוריה, שמי שעוסק בדבר הזה משלם מחיר אקדמי. חד משמעית. ובקטע הזה אני יכול להגיד חד משמעית, אי אפשר לפרסם ב-95%, אם לא יותר, זה רק מחמיר. 95% מהכתבי עת בארץ ובעולם, אי אפשר להרצות בכנסים, אי אפשר ללכת לכנסים, כשאתה הולך לכנסים אתה חושש שתוחרם, שפתאום יהיה איזה מפגין BDS שיתפרץ עליך. בהחלט, ואני אומר עוד פעם, אני בא למקומות האלה, לא בשביל להגיד, אני לא מרצה על מחקרים של אדם, אני מרצה על מחקרים שלי בכנסים האלה, אבל גם הם, חלקם, לא כולם, בשומרון ובבקעת הירדן בעיקר. וכן, מה נגיד, אי אפשר היום להרצות בחול על בקעת הירדן, אלא אם זה איזשהו כנס מאוד ספציפי, דתי, ארכיאולוגי, ולאלה לאו דווקא אני רוצה ללכת. כן, זו המציאות שאנחנו חיים בה, וזו המציאות אגב שבשנה האחרונה, בגלל המלחמה שנכפתה עלינו והאסון שנפל עלינו, שהעולם לצערי הרב ממש לא רואה את זה כמונו, גם עמיתיי הארכיאולוגים שלכאורה עובדים בארץ הנושבת, פתאום מתחילים לקבל את אותה כתף קרה, או רגל בועטת חזקה במקרים יותר קשים, של אתם ישראלים, אנחנו בכלל לא רוצים להסתכל עליכם, לא רוצים להזמין אתכם, גם אם אתם מרצים על ארכיאולוגיה ולא על כל דבר אחר, זה גם מתחיל לקרות לא מעט, וכבר נחשפתי לזה, ועמיתיי נחשפו לזה, וזה בהחלט לא נעים, אבל אני כבר חי את זה 20 שנה. אז אולי בהפוך על הפוך, דווקא הדבר הזה פתאום יגרום למי שכן חופר כאן, לפחות בקרב קהילת הארכיאולוגים בארץ, לראות את הדברים אחרת. אולי, אתה יודע... זה עוד לא קרה. לא קרה. זה עוד לא קרה. אנחנו חיים בתהליכי זמן מאוד קצרים. אנחנו רק ציינו שנה לאירוע, ואנשים עוד לא חזרו לבתים שלהם, ומילואימניקים סבב רביעי במילואים, ועוד לא חזרו לבתים שלהם, וחטופים נמקים במערות, במנהרות בעזה, וזה דברים הרבה יותר חשובים אגב, לארכיאולוגיה לדעתי. אבל... כמו שאמרת, 3,000 שנה זה היה פה. יכול לחכות, זה יכול לחכות עוד שנה, שנתיים, 3, אבל בסוף צריך לפתור את כל הבעיות. גם גיאופוליטיות שאנחנו מוצפים בהם כל החיים, ונשמח לא לפתור, אבל לסייע ולהתקדם במחקר הארכיאולוגי. יש היום תיאוריה מאוד מקובלת בקרב עמיתיי החוקרים, שרואה את ההתיישבות בהר המרכזי ובבקעת הירדן, כהמשכיות של התרבות הכנענית שבהרים בתקופת הברונזה המאוחרת. חוקרים מאוד רציניים סבורים ככה, אני אגיד רק שאני לא כל כך הייתי נחרץ, מכיוון שבעוד שאני מזהה לחלוטין מה הם אומרים כשמדובר על התרבות היומיומית, על הקרמיקה היומיומית, בוודאי שיש המשכיות, יש הרבה תופעות תרבותיות שנעלמות לחלוטין. למשל בתחום הפולחן, מבנה הפולחן, סוג הפולחן, צלמיות ששכיחות בכל חדר או בית כמעט בברונזה המאוחרת, לא קיימות בכלל בברזל אחד, בהר המרכזי. זה ארכיטקטורה דומסטית,
בתי החצר של הברונזה המאוחרת נעלמים. נכנס מודל חדש של בית ארבעת המרחבים, הוא נכנס בכל מקום, זה לא משהו ישראלי, זה משהו כללי אזורי, איזושהי ארכיטקטורה שתופסת, אבל היא לא הייתה קודם לכן. בכלל, כאילו, כל הגודיז, חרפושיות, חותמות, דברים שאנחנו מוצאים באתרי הברונזה המאוחרת, באמת, זאת אחת התקופות הכי עשירות, שהופכת לאחת התקופות הכי עניות. ועוד כל מיני נושאים שפשוט, קצת קשה לי לקבל שהאדם מיוזמתו מחליט לנטוש את כל הדברים הטובים שהיו בתקופה הקודמת, טובים במרכאות, את כל העושר, וללכת להיות נווד מסכן עם כמה עיזים בהר וכמה 3-4 טיפוסי קרמיקה עיקריים, ולשכוח את כל היבוא המפואר שהיה בתקופה הקודמת מקפריסין ומהעולם האגאי, ופשוט להתנתק גם בפן של הכלי פולחן, גם בפן של הקרמיקה האיכותית, לא קרמיקת היום-יום, גם הארכיטקטורה, פשוט לעזוב את הכל ולהחליט לחיות את חייו באיזשהו, בהודו, בהר נידח, מה שנקרא, לעשות איזשהו שינוי תרבותי שמקיף, לא בן אדם אחד, לא קבוצה, לא אתר אחד, עשרות רבות של אתרים, כולם בבת אחת מחליטים להיות נוודים, עכשיו רע לי להיות איש העיר או איש הכפר. קצת מוזר לי, בעיקר כשאני מסתכל נגיד על העמקים, ובתקופה הזאת ממשיך יישוב כנעני שם, אולי לא באותה פאר כמו בתקופה הקודמת, אבל שם הם ממשיכים לחיות עם יחסית הרבה גודיז ותרבות כנענית מפותחת, שכאילו נעלמת בעלייה להר המרכזי. אתרי הפולחן נראים אחרים, ציינתי את הדברים המרכזיים. הנחרצות הזאת מפריעה לי, כי כולם מצטטים כבר את זה כעובדות, ואני שחופר פה לא רואה את זה. אני לא רואה את התרבות הכנענית ממשיכה באתרים של הנוודים פה הפשוטים והדלים שאני חופר. אז אתה אומר, זה לכל הפחות מעלה סימני שאלה. בוודאי. לי זה מעלה הרבה מאוד סימני שאלה. אבל, ובעיקר כי מה חוקרים משווים? תוצאות של חפירות מערים, ותוצאות של מעט חפירות מערים שיש פה, ואין הרבה, יש מעט מאוד, וגם הן ישנות מאוד, לא מוכר כמעט המחקר באמת הכפרי, וזה שיש המשכיות בטיפוסים קרמיים, אני תמיד אומר שאם לוקחים טיפוסים קרמיים, למשל של קערות פשוטות, שאנשים השתמשו בהם, מוצאים אותם מראשית המצאת הקערה בתקופה הנאוליתית ועד ימינו, את הקערות האלה. אפשר למצוא אותם, על בסיס זה אי אפשר להגיד שיש המשכיות, שהטיפוסים כל כך דומים. וחוץ מזה, ברור שאם אני חי פה ויש לידי שכן כנעני, לאט לאט התרבות החומרית שלנו קצת מתערבבת. זה יהיה מאוד מפתיע אם לא. אם לא, זה עוד יותר יעיד על נבדלות. וכשדיברנו על הר עיבל, לידו יש עיר בשכם, תל בלטה, עיר כנענית, עם פולחן כנעני. בהר עיבל הסיפור שונה לגמרי. לגמרי, לא דומה בכלל לפולחן שמתבצע לפני ובאותו זמן, זה בעיקר לפני בשכם או לתרבות החומרית, אך שונה לחלוטין, אי אפשר שזה יהיה המגדל של אנשי שכם או המקדש של שכם. אז הר עיבל התגלה בסקר הר מנשה. הוא התגלה לא כי הלכו לחפש את הר עיבל, כי מי שהלך לחפש את הר עיבל לפני למעלה מ100 שנה, משלחות של הסקר הבריטי וצרפתים וכולי, לא מצא אותו. חיפש אותו מעל שכם מול הר גריזים בגלל הברכות והכללות. אבל בסקר הר מנשה אנחנו סוקרים את כל השטח. ולא על כיפה של הר עיבל, אלא דווקא על שלוחה צפונית ומזרחית, התגלה אתר מאוד מעניין, שהתיארוך שלו הוא תקופת הברזל 1. יש פה לפחות 2 שכבות, אבל הוא תקופת הברזל 1. והוא נחפר על ידי אדם זרטל. שמה זה אומר הברזל 1? ברזל 1 עוד פעם, 112-11 לפני הספירה, בוא נגיד, זה הדגש. עכשיו אנחנו מדייקים את זה, אבל אני עוד לא רוצה להתחייב, אנחנו לוקחים תרחי פחמן 14 במסגרת העיבוד המחודש של החפירה וכולי, אנחנו נהיה הרבה יותר מדויקים, אבל כרגע אני אומר 112-11 לפני הספירה בעיקר. וזרטל חופר שם 8 עונות בשנות ה-80, חפירה שעוד פעם לצערנו לא פורסמה, ובגלל זה המידע חסר. והוא מוצא שם אתר שלטעמו נגנז, והוא רואה שם, בעצם מפרש אותו כבמה להקרבת קורבנות, שעוד היא אותה במה שמתוארת בספר יהושע, בספר דברים ובספר יהושע. והוא מוצא למשל עצמות של בעלי חיים שמותרים לקורבן, ויש בעצם כל מיני עדויות שתומכות שזה אתר פולחני, יש שם, למשל, יש שם מנחות, מתקני מנחות עם מנחות, יש שם תכשיטים מכסף וזהב, חרבושיות, כל מיני דברים שאתה לא מוצא בשום אתר כפרי, אתר מה שנקרא אתר התנחלות, לא בהר המרכזי שכבר הם היו יותר חקלאים, ובטח לא פה בבקעה שהם היו מאוד דלים ועניים. תרבות חומרית עשירה,
שקשורה לזה שזה כנראה, לפי זרטל, כמובן זה אתר פולחני. אתר מאוד חשוב, עכשיו, לפי התיאור המקראי, זה מאוד פשוט, ביום הזה נהיית עם לאדוני אלוהיך, זאת אומרת, זה המקום שבו עם ישראל הפך לעם לאדוני אלוהיו, לכאורה, בלי לפגוע בשום אתר מורשת אחר לאומית, אולי האתר הכי חשוב בתולדות עמנו, אחד מהם בוודאי, לא פחות מכל מיני מקומות אחרים שאנחנו עולים אליהם לרגל. עולים אליהם לרגל, בין אם הם בכותל או במצדה או בכל דבר אחר. ובוודאי המוקדם שבהם. ובוודאי המוקדם שבהם. אולי מתחמי כף רגל המוקדמים, אבל אני לא חושב שצריך לעלות לרגל. למרות שהם מתחמי כף רגל, לא צריך לעלות אליהם לרגל. לרגל, בדיוק. אגב, יש כאלה גם שדנים ששם, הצורה של הרגל היא, מה שדיברו אחר כך, עלייה לרגל ולא עלייה ברגל, זה עלייה למתחמי כף הרגל של הקהילות הקדומות שישבו פה. עוד פעם, מי שרוצה לקרוא את הפרשנות המעמיקה של זרטל על זה, כפות רגלי האל, אפשר לרכוש, אין לי אחוזים. אבל, והאתר הזה ביבל הוא באמת אתר מאוד חשוב, הוא צופה לעשרות רבות של אתרים של אותם נוודים, שנמצאים בעיקר אגב בעמק של נחל תרצה, לא לכיוון של שכם וגריזים. הוא לא צופה, לא רואה בכלל את שכם וגריזים. הוא רואה צפונה ומזרחה. והוא אתר שאני יכול היום להגיד, בתור מי שכבר שנתיים עוסק בעיבוד הממצאים מהחפירה, שמאוד נראה שהוא באמת אתר פולחני. אני לא יכול כמובן להגיד שיהושע עמד שם, אין לי שום דרך להוכיח את זה, אבל הוא אתר פולחני מהתקופה שאמרתי, מהמאות 12-11, ויש לנו סיפור, עוד פעם, באותו ספר חשוב מאוד, שמתאר על זה שבתקופות האלה, עם הכרונולוגיה המקראית, עם כל הבעיות שלה, נבנה שם אתר פולחני, אז כנראה, כשהם עושים אחד ועוד אחד, יכול להיות שבמקרה הזה, במקרה יצא לנו 2 ולא 3, ואנחנו מדברים על האתר הפולחני המדובר בתיאור המקראי. אגב, זה לא אומר, יכול להיות שהתיאור המקראי הוא באמת מאוחר, וזו בטענה של חוקרי המקרא, שרואים בו דויטרונומיסטי ומאוחר, מהשביעית, ואולי אפילו יותר מאוחר, אבל אז אם יש זיכרון לקיומו של אתר שם, זה יכול לאפשר כתיבת סיפור עליו. אם הזיכרון קיים, כי היה אתר פולחני, וזה תמיד צריך לזכור. אני יכול להגיד כארכיאולוג, אני יכול להגיד תאריך, ברמת סמך תלוי בתקופה כזו או אחרת. אני יכול להגיד, לנסות לזהות תרבות. אני יכול להציע פונקציה, אפשר להתווכח איתי. אני לא יכול להגיד שפרסונה מסוימת עמדה שם או עשתה שם משהו. וזה תמיד נורא חשוב להבין, כי לפעמים, בעיקר אם אנחנו עוסקים בקהל פופולרי ולא בקהל מודעי, אנחנו לפעמים נותנים ככה ללשון שלנו לרוץ קדימה ולספר סיפור יפה, כי לפעמים סיפור קונה, ובטח כשעושים סיורים, וזה הסיפור הוא חלק מאוד חשוב. צריך לזכור שיש עובדות ויש פרשנות. אז את העובדות נתתי. אתר ממוקם על הר עיבל, אף אחד לא יכול להתווכח. אתר הוא מתקופת הברזל 1, מאות 12-11. כשנפרסם את הדוח הסופי אי אפשר יהיה להתווכח, כבר היום מנתוני זרטל הראשוניים שפורסמו, אני חושב שזה נכון. המהות הפולחנית של האתר, חובת ההוכחה עוד עלינו, צריך לחכות בסבלנות שנה-שנתיים שיצא הדוח הסופי, אבל זה מסתמן ככה, אני לא יכול להתחייב כרגע, אבל זה מסתמן. ואחר כך על הפרשנות. וכל השאר זה פרשנות, רבותיי, פרשנות, כל אחד מוזמן לכתוב, העולם המדעי הוא מלא מאמרים שנכתבו כפרשניות לדברים, אני מזמין את כולם, זה בדיוק העניין. אני מזמין את כולם לכתוב פרשניות גם על האתר ביבל, וגם על האתר, על אתרי המתחמי כף הרגל נקרא להם כרגע בשם, לא נתחייב לגלגלים, ובשמחה תכתבו פרשניות והצעות מבוססות על המידע הארכיאולוגי שסקר הר מנשה נותן לכם, או דוח פרסום יבל כשיצא ייתן לכם, ולא על סמך מידע חלקי או דעות ישנות שאתם מחזיקים בהם עדיין, תהיו פתוחים. ופנייה לקהל החוקרים העתידי שאמרו, מחקרי סקר הר מנשה כבר אפשר לקרוא, את הר עיבל עוד שנה, שנתיים, פרומו, נעשה אז תוכנית על הר עיבל ונדבר, ניתן את הנתונים ואת העובדות, והפרשנות לכל אחד, כל אחד מותר לו לפרשן, כראות עיניו. מה שחשוב, שזה יהיה מבוסס על מידע ארכיאולוגי, אמין ומדויק.